חבר הכנסת הרב אלי בן דהן, הבית היהודי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב ומבורך. איפה עומד המשא ומתן הקואליציוני כרגע? זה על תיקים? לא, יש דיונים, כמו כל משא ומתן, וזהו, נמשך, ברוך השם. ייסגר בסוף. אני מאמין שכן, בעזרת השם. אנחנו רוצים לנצל את השיחה הזו איתך, לדבר על מגוון נושאים יותר רחב, אולי בשל תפקידך הבא כשר הדתות, בטח בשל תפקידך הקודם כמנכ"ל בתי הדין הרבניים, גם בעקבות בריחת האסיר סרבן הגט. קודם כל, אתה תהיה שר דתות? לא יודע, חכה בסבלנות, לא יודע, אני לא יודע, עוד לא, שום דבר עוד לא הסתיים, עוד לא ברור איזה תיקים נקבל, צריך להיות סבלניים. אוקיי. אם אתה בתפקיד פוליטי, כשר דתות או בתפקיד משמעותי אחר... גם כחבר כנסת. גם כחבר כנסת, אתה משנה משהו בכל הקשור לסרבני גט? כן, ודאי, יש כמה הצעות חוק שלי בעניין שמוכנות, לפחות לגבי הנושא הספציפי הזה, אני הכנתי הצעת חוק שאמורה להחמיר את תנאיו של מי שנמצא בכלא למעלה משנה, ועדיין הכלא בשבילו הוא לא מספיק תמריץ לתת גט. בעיקר אני אומר, יש לנו לצערי הרב אנשים אפשר לומר, לקרוא להם, לפחות הם קוראים לעצמם אנשים דתיים. אני לאו דווקא מדבר על האסיר שברח אתמול, אבל יש לנו עוד אחד כמותו ואחד שדומה לו, שהם כבר כמה שנים טובות בכלא, ואומרים אנחנו מבקשים ללמוד בישיבה שבכלא, אנחנו רוצים אוכל מהדרין, כי אנחנו דתיים, אנחנו לא רוצים אוכל רגיל, ועוד דרישות כהנה וכהנה, שברור לנו, או לפחות לי, כמי שמכיר את האנשים הללו, לו הם לא היו מקבלים אוכל מהדרין, ולו לא היו נותנים להם להתפלל במניין, או ללמוד בישיבה שבכלא, זה היה שובר אותה. כלומר, זה סנקציות מכיוון אחר לגמרי. בדיוק, נכון, אמת. זה סנקציות מכיוון אחר לגמרי, שהיום אין לנו סמכות. אגב, בית הדין נתן אותה. אז זהו, הרב בן דהן, כאן במקרה הזה של האסיר שי כהן, בית הדין הפעיל את כל הסמכויות, הוא יושב כבר 5 שנים בכלא, הוא לא זוכה לביקור של הילדים שלו, ובכל זאת הוא עדיין מחזיק בסרבנותו. אז אולי הכיוון שצריך להיות זה במקרה הזה, למצוא פשרנות הלכתית או פתרון הלכתי, ולא לנסות עוד כפייה ועוד כפייה, איזושהי גמישות שם דווקא. יכול להיות. אני לא מכיר את הפרטים האחרונים. אני הכרתי את האסיר הזה, אותו מקרה, הכרתי לפני מספר שנים, בשנתיים וחצי שאינני מנהל בתי הדין, אני לא יודע מה היה בשנים האחרונות, אז אני לא יכול לומר. אבל סוגיה עקרונית, יש סרבן גט, הוא יושב במאסר, לא עוזר כלום, גם המזונות והחובות לא מסייעים לו, אז אולי ההלכה צריכה לעשות שינוי ולא החוק. השאלה מה זה ההלכה? שההלכה תתיר את האישה ללא גט, אני לא מכיר פתרון כזה. אני חושב שבוודאי אם יש מקרים שבהם ניתן, אני לא יודע, פשרנות, כמו הייתי אומר, גישור בין הבעל לבין האישה. נדמה לי שפה לפחות בתחילת המקרה הבעיה הייתה בנושא הילדים. אבל כפי שאני אמרתי, התחלתי קודם, יש בוודאי מקרים שבהם העקשנות של הסרבן היא עקשנות כזאת שבלתי ניתנת להבנה, ומצד אחד, מצד שני הוא עדיין אוחז בדעתו שהוא מגיעים לו כל הזכויות היתרות שמגיעות לאדם דתי. אז אני מתעקש, כי את הנקודה הזו הבהרנו. עדיין אומרות אנשים, ארגוני אנשים, ואומרים גם אחרים, שזה המקום לפרשנות רבנית, ותפקידם של הרבנים והדיינים, למצוא נתיבים חדשים בהלכה. אני לא, אמרתי, אני קטונתי, אני לא רואה את עצמי כמי שמוצא נתיבים חדשים בהלכה. אני אומר, במקרים מהסוג הזה, צריך לשאול רבנים. אני בטח לא אפסוק בעניין הזה. והתחושה הכללית או הטענה הכללית שבגלל שבתי הדין הרבניים מורכבים מגברים שממונים על ידי גברים, כל הנושא הזה גם הרי תקוע עכשיו בבג"ץ, ולכן יש אפליית נשים בבית הדין, לא מקובלת עליך. אני לא חושב שדברים נכונים. אני ממש לא חושב שדברים נכונים. אני יכול לומר לך מהיום שנכנסתי לבתי הדין אני ראיתי שדברים השתנו, לאו דווקא בגללי, אבל השתנו. בתי הדין היום
הרבה יותר קשובים, יש הרבה יותר פסקי דין לחיוב גט ולכפיית גט. תראה, אנשים שכחו, כולם זוכרים, לפני 20 שנה היה את יחיה, היה אדם אחד שהיה בכלא, שנים רבות, עקשן, בסופו של דבר גם מת בכלא. אבל בתקופה הזאת, כל שנה היו בסביבות 10 אם לא יותר אנשים שהוכנסו לכלא בגלל כפיית גט. כמה סרבני גט יש בישראל? זאת שאלה טובה. כי אנשים טוענות למספרים עצומים, אתם אומרים בודדים. נכון. תראה, אני לא יודע מה זה, אני יכול להגיד לך, כשאני הייתי לפני 3-4 שנים, עשינו בזמנו מחקר, ואמרנו, אנחנו קבענו נתון אחד בלבד. אמרנו, כל תיק גירושין שפתוח מעל 2 הוא תיק סרבנות גט. דהיינו, אם הבעל תבע גירושין ועברו 2 ועדיין התיק הזה לא הסתיים, אז האישה היא סרבנית. וכמה גיליתם שיש כאלו? גילינו שיש כאלו, היו אז 180 בעלים סרבנים, סליחה, ו-190 נשים סרבניות לקבל את הגט. המדובר הוא בערך ב-400 מקרים שתיקים שפתוחים מעל 2 והתיקים לא הסתיימו, ואני אומר שוב, לא בדקנו מה הסיבה. יכול להיות שהסיבה היא עדיין ויכוח בנושא רכוש. יכול להיות שהוויכוח הוא כיוון ש... אוקיי, אבל זה הנתון שאתה, כבוד הרב בן דהן, מביא. בוא נסתכל בפריזמה מעט יותר רחבה. אם אתה שר דתות, וכחבר כנסת שיוביל ודאי את הנושאים הללו, איזה עוד שינויים אתה מוביל ביחסי דת ומדינה, עכשיו כשיש לך גם את הברית עם יאיר לפיד, ואתה עם כוח פוליטי ולא רק כוח רבני? תראה, אני עוד לא יודע באיזה תחומים אני אוכל להתחבר עם עוד חברי כנסת אחרים, אבל אני אתן לך דוגמה של חוק נוסף שאני הגשתי, שחברי כנסת גם יאיר לפיד, גם מפלגת העבודה מצטרפים אליי, למשל להכיל את הסכמי ההסגרה על בעלים שבורחים. היום בעלים שבורחים מהארץ לחוץ לארץ, גם אם איתרנו אותם, אין לנו שום כלי לגרום לכך שהם ייתנו גט לנשותיהם. אבל אלה הרב בן דהן, הדברים הנקודתיים והמאוד מאוד חשובים, אבל במבט יותר רחב, אומר יאיר לפיד למשל, הכותרות יוצאים, קודם הוא רוצה לשנות את כל הסטטוס קוו, בענייני גיור, בענייני תחבורה ציבורית בשבת, בענייני לימודי ליבה גם לחרדים. אתם במסגרת הברית הולכים איתו יד ביד בנושאים הללו? אני לא יודע על מה, אני לא שמעתי ממנו, אני יכול להגיד אני ממש לא מצוי בפרטי ההסכם הקואליציוני. למיטב ידיעתי, הדברים האלה לא נמצאים כרגע על השולחן. יכול להיות שהם יעלו, נשב ונדון ונשמע במה מדובר. אני כן אומר, אנחנו בוודאי נעשה מאמצים לשנות. שאלת דברים, אני חושב שצריך להעביר את כובד המשקל מרבנות עיר או רבני שכונה לרבני קהילה. שהיום רבני קהילה זה מושג שהציבור מכיר אותו, אבל לא מכיר אותו כמושג ממלכתי. אין, רב קהילה הוא לא ממומן על ידי המדינה. אני חושב שצריך סלח לי על הפשטנות הרב בן דהן, אבל האם אוטובוסים ייסעו בשבת בקדנציה הזו של ממשלת נתניהו, יש עתיד והבית היהודי? אני מעריך שלא, לא נראה לי. באופן כללי, וזו שאלת הסיום שלי, הברית עם יאיר לפיד גובה מחיר מול הציבור החרדי, שם הקשר שהיה נפרם, הפך למאבק מר, איומים על ההתיישבות. אתה לא דואג שאולי בטווח רחוק יותר, מה שהבית היהודי, מפלגתך, עשתה מול החרדים, בסוף יגרום לצער ובכי לדורות? אני מאוד מאוד מקווה שלא, כי אנחנו באמת רוצים לסייע לעולם התורה ולא לפגוע בו. אני חושב שכשאנשים היום מתעוננים באלף, ואף אחד לא ראה מהו המתווה שאנחנו מציעים, לא יודעים על מה מדובר. נדמה לי שכשיראו את המתווה, אני חושב שהוא הרבה יותר מקל ממה שחושבים, והוא הרבה יותר בא לקראת המפלגות החרדיות, הציבור החרדי או עולם התורה בכלל, וכשיראו את זה אני חושב שיבינו שאנחנו עשינו צעדים גדולים לטובת עולם התורה, ומנענו פגיעה הרבה יותר גדולה שהייתה יכולה להיות בהם, ואני מקווה שאז לפחות
הלהבות ירדו. אוקיי, טוב, אגב, כן קראנו אתמול, שמענו אתמול בערוץ 2 שיהיה 4 שרים לבית היהודי, אתה אחד מהם, אז אם לו אתה צריך לבחור תפקיד מיניסטריאלי, זה יהיה תפקיד הדתות? אני מניח שכן, אבל נחיה ונראה, נמתין בסבלנות. הרב אלי בן דהן, חבר הכנסת, איש הבית היהודי, לשעבר מנכ"ל בתי הדין הרבניים, תודה רבה לך ובוקר טוב. תודה רבה, בוקר טוב.